בשנים האחרונות המפגשים בין כך הלבורל ויטוריה למכבי תל אביב היו תמיד מרתקים, וכך היה גם המפגש האחרון שהסתיים בניצחון של הספרדים. לא תמיד הכישרון מנצח, הרבה פעמים זה דברים אחרים, בעיקר האישיות של האנשים שיש. בשביל זה כל כך חבל לי, כי אני חושב שלהפוך מינוס 12 לפלוס 8 זה לא דבר קל בשום מקום נגד קבוצה טובה כפי ששיחק נגדה היום. אבל אני מכיר את השחקנים שלנו ואני מכיר את האופי שלהם, ואף אחד פה לא יוותר. ליאור אליהו הוא היחיד במכבי שמכיר את המועדון הספרדי מבפנים. בשנה שלו במדי ויטוריה הוא זכה באליפות ובלא מעט חברים. הייתה שם תקופה יפה, מעניינת, זכינו שם באליפות עם הקבוצה שאני אקח את זה איתי לכל החיים, ועברו כבר 3 שנים מאז, כבר לא נשאר בסנטימנטים. Great guy, great person, class act. על הפרקט ראינו משחק שקול. פלניניץ' עלה מצוין מהספסל בהופעת הבכורה שלו ביורוליג במדים הצהובים. לנסברג סגר רבע ראשון ביתרון לצהובים. אלא שברבע השני העניינים קצת נתקעו. הספרדים ירדו ביתרון דו ספרתי. זה עוד מוקדם לדבר על כטופ 16 שנה באמת בנוי בצורה כזאת שזה מאוד ארוך. אז ככה שיש לנו זמן לתקן, לא רוצים להגיע לסיטואציה הזאת, הגענו, עכשיו צריך לתקן. ברבע השלישי מכבי הראתה הרבה אופי וחזרה למשחק. דווין סמית והיקמן צמצמו. עד שאותו היקמן החזיר שוב את היתרון למכבי. דווין סמית כבר העלה ל8 הפרש, אבל הספרדים לא נשברו. פעולה גדולה בהגנה של מכבי שלחה את יוגב אוחיון קדימה כדי להעלות את מכבי ליתרון. אלא ש9 שניות לסיום, סאנה מיטריו קבע 71-70 לספרדים. בשניות הסיום מכבי לא קלעה ותחפש ניצחון בשבוע הבא. קשה להפסיד משחק הזה שלמעשה היה בידיים שלנו לנצח, אבל צריך לדעת לא לאבד את הדרך ולא לאבד את הרסן. ולחזור לעצמנו בגרופ הקשה הזה לאט לאט. צריך עכשיו להתמקד יותר טוב במשחקים הבאים ולהשתדל להשיג ניצחון אחרי ניצחון.